בסייעתא דשמיא, הרבה אנשים שואלים הרב, למה אדם גוסס? למה אדם חולה? למה מחלות? למה אסונות? למה צרות? הזוהר הקדוש אומר שאין מיטה בלא חטא ואין איסורין בלא עוון. הכוונה אומרת הגמרא שהעבירות שהאדם חטא ופגם וקלקל במשך ימי חייו הם שהביאו אותו למשכב, לשכב על ארז דווי, חז ושלום, להיות חולה במצב מאוד מאוד קשה, חז ושלום. רבותיי, צריך לדעת שהמוות זה חטא. חטאים זה מוות. חטאים זה חולאים. הנביא יחזקאל אומר, לא אחפוץ במות הרשע. כי אם ישובו מדרכו הרע, חיו יחיה, לא ימות. כל פשעיו אשר עשה, לא יזכרו לו. וצדקתו אשר עשה, חיו יחיה. לכן אומרת התורה הקדושה, שיש רפואה. אנוכי, אנוכי אדוני, ואין מבלעדי מושיע. אני מחצתי ואני ארפא, ואין מידי מציל. אין מי יאמר לי מה תעשה ומה תפעל. רופא כל בשר ומפליא לעשות. אחד, יחיד ומיוחד, ואין עוד מלבדו הקדוש ברוך הוא. תמיד הייתי אומר לתלמידים, מי שתלה את השמש, מי שתלה את הירח, מי שברא את כל הגלקסיה כולה, מי שיצר אותנו מטיפה סרוחה, מי שברא אותנו בצורה נפלאה כזאת, שאם ניקח את כל חכמי העולם, את כל אנשי המדע, לא יכולים לייצר טיפה של זרע, חוכמה כזאת גדולה, כל האיברים של האדם, הכל נמצא בתוך טיפה, מדהים, פלא פלאות. מה רבו מעשיך, אדוני, כולם בחוכמה עשית. אבל צריך לדעת, ברגע שהאדם עובר על דברי תורה, מביא על עצמו מיטה חס ושלום. יש עבירות קשות מאוד, כשאנשים נכשלים בהן. כמו שהזכרנו, נידה, גויה, זרע לבטלה, הפלה, אשת איש, חילול שבת, חס ושלום, זרע לבטלה, אישה שלא הולכת בצניעות. נכשלים בהרבה עבירות קשות, והעבירות האלו מצטברות ומגיעות למקום שמידת הדין פוגעת, קשה מאוד, לא עלינו, לא עליכם. וחיפשתי את הדבר הכי חזק שיכול להביא רפואה לעולם. מה הדבר הכי חזק עלי האדמות? איזה ישועה יכולה להיות להביא רפואה לחולה? ומצאתי בספר לשון חכמים את הדבר הכי חזק שיש בעולם. אין ישועה יותר גדולה ממה שנאמר עכשיו. אין משהו שיביא רפואה לקרוב שלכם, לקרובה, כמו שנאמר עכשיו בעזרת השם יתברך. אומר הזוהר הקדוש שבמקום שמתכנסים בו 10 אנשים ויושבים בתענית לילה ויום כמו עם הכיפורים ולומדים את כל ההידרא רבה, הידרא זוטא, זה החלק של הזוהר הקדוש, ספר תהילים, תורה נביאים כתובים, 6 סדרי משנה, תרי"ג מצוות, את כל סדר התיקון האדיר הזה, 10 אנשים שמתענים לילה ויום כמו עם הכיפורים, שתורתם אומנותם, בני תורה כולם, אנשים מראי שמיים, יושבים במנהרות הכותל כל הלילה, נשארים מרים עד הנץ, מתפללים נץ בגמר התיקון, יושבים ועושים את כל הזוהר הקדוש, 10 ספרי זוהר, 10 ספרי תהילים, 10 ספרי תורה, נביאים כתובים. מכיוון שהחולה, הקרוב או הקרובה שלכם, לא יכול לשבת היום בתענית וללמוד את כל הזוהר הקדוש, אז אנחנו, יש לנו את החברת קדישה. חברת קדישה אלו 10 אברכים, חשובים מאוד, צדיקים ירא שמיים, שמוסרים נפש על התורה ימים ולילות. כולם יושבים בתענית לילה ויום, כמו יום הכיפורים, ולומדים בלילה בתענית, במנהרות הכותל, את כל סדר הלימוד. וכמובן, מי שרוצה מהקרובים יוכל להגיע למנהרות הכותל, ביום שנקבע את התענית, את סדר התיקון לרפואת החולה או החולה, יהיה אפשר להגיע לשם ולעשות את התיקון עם התלמידים. יושבים 10 תלמידי חכמים וכולם יושבים ולומדים את כל סדר הלימוד. סדר התיקון האדיר הזה, אין כדוגמתו. רואים ניסים ונפלאות. ואני אשתף אתכם. אנחנו נמצאים בנס ציונה, בבית של אלירז, נועם היקר, שמשמור עליכם. אנחנו רוצים לספר פה את ההשגחה האדירה, כל מה שהיה בעצם, בעזרת השם, בקיצור הדברים, לראות נפלאות השם, את הנס הגדול שהקדוש ברוך הוא השתבח הבורא בכל עולמות, והתעלה שמו, שעשה, זה ממש תחיית המתים. ככה, ישבנו פה 8 כל החברים. ישבתי בשכונה. כן, ישבנו בשכונה, שכן אחד יצא, בשקט. כן. לא יודע מה, אמרנו שם, זה, בקיצור, הוא עלה הביתה, חזרה, הביא אקדח לרבי. זאת אומרת, אם אני הבנתי טוב, ישבתם בשכונה, כן. היה רעש, שכן יצא,
שכן יצא מהשקט, ירד עם אקדח וירה לך בראש. כן. איפה בעצם קיבלת את הכדור? פה, הצמיד לי פה, ודפק לי. הצמיד את האקדח לראש? כן, בטווח אפס, קיצור. וואו. זה יושב לו בעונה השמאלית. וואו. זה יושב לו בראש. שמשמעו אותך, אלירה, אתה יכול לראות לנו מה, איפה זה קרה? מה בעצם? זה בצד, פה בצד? כן, פה. הכדור יושב לו בעונה השמאלית שלנו. כן, זה בעצם הניתוח שעברת בראש? כן. פה כל זה. הוא לא רק כל הראש. נכון, זה יש פה את הפס שבעצם ככה זה לאורך הראש, כאן, כל זה. כוח נכון. ואתה הצהרת חד משמעית, אתה הרב היחיד מכל הרבנים. אתה לקחת נדר עם הבטור. נכון, אמרנו שהוא יתורר. אתה לקחת נדר שהילד הזה יקום על הרגליים. אמת. כן? אמת. שנעשה סעודה, נדרנו נדר וגם נגיד נשמת כל חי. ואמרתי לך מוריס שהוא יקום, בהתחייבות הוא יקום. נגד הרופאים, כל הרופאים אמרו. כל התחזיות. אמת. זה לא התקבל באותו רגע שאתה אמרת את מה שאמרת ומה שאני שומע, משהו פה לא מסתדר. לא יכול להיות, אבל הוא יודע. אתה צלק פה. והם לא. שם ישמור עליך. אז אתה יודע, אלירז היקר, שישים לך תיקון גדול מאוד. עם אברכים, עם תענית ולימוד של זוהר הקדוש. אבא אמר לי. כן, אבא אמר לך. אבא דאג לתיקון. מה שהשתדלו לעשות המשפחה ולתת למען התיקון ועשו למען התיקון. עשינו תיקון אדיר מאוד במנהרות הכותל עם האברכים, וברוך השם, הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו. של אולימפיה חיה בת זוהר היקרה, שכמה שאנחנו מתפללים עליה ומוסרים נפש עליה, וכמה ברוך השם עשינו בשבילה לראות את הניסים הנפלאות שבורא עולם עושה על ידי התיקון האדיר הזה בעשרה לבחורה בכותל. ואנחנו נמצאים פה, נכנסנו וראינו פה את המשפחה, את רבי אליהו היקר, זה אח שלה, של אולימפיה חיה בת זוהר, ואת אשתו נבד ביתו. השם ישמור עליכם, השם עליכם תחיו, אמן. רוצה לספר את מה שהיה, הכל בהשגחה פרטית. אמן. אחותי חלפה בשוק בשעות הערב, אזרח אריתראי, נתין זר, שהוא חצה את הגבולות והוא התמקם בנתניה, הוא בשעת כושר תפס את אחותי שהיא חלפה בשעות הערב. זה היה בשוק בנתניה? בשוק בנתניה, והוא כנראה ניסה לפגוע במינית והיא התנגדה, נאבקה בו, נלחמה, וכתוצאה מהמאבק הזה הוא ניסה להתגבר עליה, הוא הפיל אותה לרצפה והוא לקח אבן שפה, שזה אבן יותר מבלוק איתום, משהו במשקל עצום שבין 15 ל-20 קילוגרם. האבן נמצאה שם כולה מוכתמת בדם, והוא נחית לה אותה על הראש, ולא פעם אחת, מספר פעמים, והוא רוצה צפה גולגולת לחלוטין ממש. אחותי הייתה במצב של מוות, לא מוות קליני, לא צמח, מוות, אין שום סיכוי. הרופאים, בגלל שעדיין נשמה, אמרו, יש כמו חצי אחוז, בין אחוז לחצי אחוז, שגם כל שחולף עוד יום ועוד יום קדימה, גם האחוז הזה הוא פוחת, אין שום סיכוי שהיא פעם היא תתעורר, או שתקום. כבוד הרב מנחם אדרי אמר לנו, תעשו לה תיקון, אני אומר לכם, נתן שיעור תורה, הסביר לנו על התיקונים, אמר לנו, תקשיבו טוב. תיקון לרפואה בעשרה. אני רוצה שתעשו לאולימפיה חיה, תיקון לרפואה. איך בכיתם? אני לא אשכח כמה בכיתם. השתבח הבורא, מנחם אדרי עמד במילה שלו, אולימפיה, שלוש חודש, כמה. אל תפחדו מבחינת הכסף, אל תפחדו, אולי כן יקרה, לא יקרה. בדוק, בדוק, בדוק. אמת, ככה אמרתי להם, בדיוק ככה אמרתי, בדוק, בדוק. יש את הדרשה הזאת בבית חולים, יש את הדרשה הזאת. השם עדי, ככה זה קרה. מתקשרת אליי הרבנית אילנה. אילונה אילנה בת גולנרה גאולה. אמא שלה מצאו לה את המחלה ברמינן, זה היה נקבה, התפזר לה משהו. היא אומרת לי, כבוד הרב, אמא במצב קשה, אני מתחנן את הרב, מה אפשר לעשות? אמרתי לה, א' ב' ג' ד', תעשו את זה באמונה. נאמנה, הכל יהיה טוב. היא אומרת לי, הרב, אבל מטיסים אותה לחוץ לארץ, אפילו בארץ לא יכולים לנתח את זה. אמרתי לה, מלך העולם יכול לנתח כל ניתוח. רופא חול בשר הוא מפליא לעשות, הוא ישלח לרפואה. אמרתי לה, מה לעשות? עשו מה שצריך, תקשיבו טוב. בטיסה אמא שלה טסה, שלושה ימים היא נחתה בארצות הברית, מגיעים בארצות הברית, עושו לה את הבדיקות שלושה ימים אחרי שהיא נחתה שם. אין מחלה. יעידו שמיים וארץ. אין מחלה. מחלה נעלמה. למה? כי כך אמר מי שאמר והיה עולם.
רבותיי, יעידו שמיים וארץ, אמת לאמיתה, כולם מכירים. חתמתי אלפי חוזים. אלפי חוזים, מעולם לא כתבתי חוזה. לרפואה, מה זה חוזה? עושים עם הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. אתה אמרת כי משובו מדרכו הרע, מה זה מדרכו הרע? נידה, אין נידה יותר, הכל בסדר. חילול שבת, אין חילול שבת. קם בבוקר, רוצה להתחיל את היום, יש תפילין. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אוכל משהו, בורא פרי העץ, בורא פרי אדמה, שהכל לא קשה. הקדוש ברוך הוא נותן חיים, אומר תכבד אותי, אני נותן לך, תיתן לי. מעולם לא חתמתי חוזה, והמשפחה קיימה אותו, וקרא לו עלינו לא עליכם אסון. מעולם לא היה דבר כזה. מחלות הכי קשות בעולם. התיקון לכל אילו עלינו לא עליכם, רבותיי, זה בדוק. הדבר החזק בעולם, שאנחנו כל שבוע עושים את התיקונים האלו לאנשים מחיי מתים. אנשים מחיי מתים, אנשים שמתים, עשינו להם את התיקון, הקדוש ברוך הוא הקים אותם. מה זה מתים? מבחינת רפואה אין להם סיכוי ואין להם תקווה. ואנחנו עושים להם את התיקון הזה ורואים תחיית המתים. אני אומר לכם, אני יכול לנקות את כל הבית חולים בארץ. את כל הבתי חולים בארץ אני יכול לנקות. לא אני כמובן, כן? הכוונה אם ישמעו לי, אם ישמעו לבן איש חי, לא לי. אם ישמעו למה שאני אומר בשם הבן איש חי, והבן איש חי אומר את זה בשם רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש. אפשר לנקות את כל הבתי חולים בארץ. מישהו יקשה עליי, אז אם ככה, אז למה בורא עולם הביא עליו את הגזרה הזאת? שיעשו לו 10 תיקון והוא יקום, אז מה עשינו בזה? תשאיר אותו שמה, שהוא יתעורר מזה ושיחזור בתשובה וזה, מה אתה עושה בעצם? כאילו אתה הופך, אתה נלחם בקדוש ברוך הוא. כאילו אתה עושה נגד הקדוש ברוך הוא, ולא, זה לא נכון. תכף נתרץ את זה, זה התרופה. להביא הרבה תורה לעולם. ולא רק זה. בסדר, בוא נגיד שיש עליו איזה גזירה בגלל איזה מעשה לא טוב שהוא עשה. נצייר דוגמה. אדם מחלל שבת. 10 שנים מחלל שבת, זה הצטבר, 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 קיבל מחלת הסרטן, לא עלינו, לא עליכם. בא מנחם עם 10 אברכים, עושה לו את התיקון בכותל. יפלו החומות לארץ. משברים, מנעולים דפרזלה. אנשים בבתי סוהר, אנשים חולים. אנשים שצריכים ישועה בדבר מסוים. שזה הדבר הראשון שצריך לעשות. אדם שזקוק לרפואה לאחד מהקרוביו, שהוא תיקון נפש, עצום ואדיר מאוד. זה תיקון אדיר, אנשים רואים ניסים ונפלאות. כל אברך מקבל 600 שקל. אתה יודע, הוא יושב כל הלילה ער בכותל, זה שווה מיליונים. לא 600, זה שווה מיליונים. אני נותן לכל אחד ואחד, אני נותן לו 600 שקלים לעשרה אברכים, זה 6,000 כמו שאמרנו התיקון. אז יש פה גם צדקה, יש פה תורה, יש פה תענית. בידיים שלכם הדבר הזה, רבותיי. הדבר הזה הוא אדיר, הוא חובה לעשות אותו, בעזרת השם יתברך. כל מי שעושה את התיקון הזה, רבותיי, רואים ניסים ונפלאות. רפואה וחיים, רבותיי, אנחנו בסדר התיקון האדיר לבעל הבן איש חי הקדוש. כל האברכים שאתם רואים, למעלה מ-60 אברכים, כולם מתענים לילה ויום, כמו יום הכיפורים. ולומדים את כל הזוהר הקדוש, כל ההידרא רבא, כל ההידרא זוטא, סדר תורה, נביאים, כתובים, 6 סדרי משנה, תרי"ג מצוות, כולם לומדים לרפואת החולים,